נפלא היה לנו, איזה שירים, איזה זמרים. קדימה, אני רוצה לשמוע את מחיאות הכפיים שלכם. השנה באונוויז'ן 2019 אמרו לכל המנחים להקשיב לכל השירים של המתמודדים. ואנחנו, שתינו, ישבנו בבית ושמענו את כל השירים, כולם. את שמעת אותם, נכון? בטח. שירים באמת באמת מדהים. רמה גבוהה. וואו. אחד אחד. יש, למשל, בוא נראה מה הוא. כן, היה את ה... יש לנו את השיר הזה, אמור שלום, שזה בעצם היה בביצועם של שוקו שוקו וניל. זה מדבר. על מה זה מדבר? על שלוש בנות שוקות, אומרות שלום, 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 שוקו, שוקו. וניל. הן מוכרות ים, מוכרות קרטיבים, בים. זה שיר של קיץ, של קיץ, של קיץ, של פאנ, של שמש, ככה לסדר. כן, גילים אחד. ויש לנו, בואו נראה מה עוד יש לנו, יש לנו את השיר חי מאת ריבי. ריבי. מה את מכירה? שמעת את זה? הכרתי את ריבי. ריבי היה לו כלב. הוא הלך לישון ויום אחד הוא לא קם. מת. כן, סיפור עצוב. ריבי בא אליו, אמר לו, חי! ואז הוא התעורר, כי מי שמאמין לא מפחד. והיה גם את השיר הזה, אי שם, של אילנה דל ריי, שזה מדבר על אישה. אישה שהיא... היא הייתה אישה, גרושה. היא הלכה, והיא מצאה את הבעל שלה שעזב אותה, והיא אמרה לו, אתה! מותק! אני לא צריכה שום דבר בחיים שלי! לא אף אחד! אתה... אי שם לא תמצא אותי! אי שם לא צריכה אף אחד! אף אחד. אף אחד. וזה בעצם מוביל אותנו, סוף סוף, לרגע הזה שאנחנו מציגות את השיר הבא! לפני האחרון? לפני האחרון, שהוא בעצם... את ואני מאת אלון ג'ואן, שאלון ג'ואן דו לכם, הוא היה דון ג'ואן לא קטן. לא קטן בכלל. כן, אז קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות, את ואני בביצועו של אלון ג'ואן! שלום, אני אלון ג'ואן. איך אתה מגדיר את עצמך, אלון? תראי, האם בנות חושבות שאני אפיוף? כמובן, אני חתיך, אני כובש, וזה כמובן בלשון המעטה, כי הן נפלות לרגליי, השריות כמו זבובים. אז מה את אומרת שנלך לסרט רק את ואני? שמע, חזק. אני אתן לך ביס. אז מה את אומרת שנלך לאיזה טרינק קטן, רק את ואני? נו, מה עם הקקדור? אז מה את אומרת, רק את ואני? לך שפה! אבל למה כל כך חזק? תראי, אצלי זה לא האיכות, זאת הכמות. יש איזה שמועה שמסתובבת שיצאת עם אחת המתמודדות שלנו פה בעבר. תראי, I don't kiss and tell, אבל בואי נאמר שהיו כל מיני דברים עם... איך קוראים לפלונטינית הזאת? I don't kiss and tell. היה בינינו ערב נפלא. למה את בוכה כל כך חזק? את עולה כמו השמש היושבת
רושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם על ראשי ועל פניי, והמים שבפי לטעמי. את ואני, את ואני, כן. את ואני.